קורה משחקנים כאן, מר שיבולת? אורחים באים לסדרה שכולנו כל כך אוהבים. מר שיבולת בודק דברים במיינקראפט, בטיקטוק ובכללי באינטרנט. אנחנו כבר בפרק 7090 וכל פעם מחדש אנחנו מוצאים דברים חדשים. פרק של היום אני הולך לעשות דברים קצת שונה. עשיתי הרבה מאוד מחקר לפני כן ומצאתי את הטיפים הכי טובים ברדיט, ואחר כך אנחנו גם נגיע אולי לטיקטוק שאתם תיאגתם אותי שם. אז יהיה פרק מאוד מאוד מעניין, אני מאוד ממליץ להסתכל עד הסוף. אני ממש אשמח אם תוכלו לשים סאבסקרייב לערוץ ולספר לחברים שלכם. אני יודע שמבקשים מכם את זה תמיד ביוטיוב, פשוט עכשיו התקופה ביוטיוב קצת קשה, ואני ממש אשמח אם תוכלו לעזור לי כמו שאני עוזר לכם עם התוכן שאני יוצר על בסיס קבוע. אז בואו נעבור לעולם של המיינקראפט. אהבתם? אני אוהב את הטרנזישן הזה, טרנזישן נחמד. בגדול, אני הלכתי לסאבריידיט של מיינקראפט והבאתי כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, מסתבר שזה הטוטם אוף הנדיין הישן, וזה היה מאוד דומה לווקס שהיה. ועכשיו בעצם התקנו את טוטם אוף הנדיין לטוטם הזה, וגם שינו את המודל של הווקס שיהיה דומה למודל של הלי. אם כבר מדברים על הלי, אני אצטרך מכם עזרה, כי לי יצא לשבת עם הבחור הזה. אז זה מי שלא מכיר, זה ניר, הוא אחד מהאנשים גם שיצרו את הלי, אבל הוא אחד מהמפתחים של מיינקראפט, ויצאנו לשבת ישראלי, הוא חזר לארץ לכמה ימים. ובגדול, כנראה שנעשה עוד מעט סרטון של שאלות ותשובות, אז אני כן אשמח אם תוכלו לכתוב לי למטה איזה שאלות הייתם הכי רוצים לשאול את ניר, בתור מפתח של מיינקראפט שעובד אשכרה בצוות של מיינקראפט, אז כאילו איזה שאלות הכי מעניינות שאתם רוצים לשאול, תבואו למטה, ואני אשאל אתכם גם את זה עוד הפעם. כל טוב. אבל כן, אני מאוד חושב שהטוטם אוף הנדיין הוא נראה ממש כמו הלי. אני חושב גם שיש לזה סיבה. יש סרטון שאני לא בטוח שהוא יצא כבר, או יצא, שאני מסביר על זה קצת יותר לעומק, אז אם הוא יצא, לכו לראות אותו, ואם לא, אז חכו. אוקיי, Public Service Announcement, חברים, אתם מכירים את זה, שיש לכם בעצם תיבה, ואתם רוצים להעביר מהתיבה הזאת משהו כלפי מטה. אז מה שעושים זה אנחנו שמים מלא הופרים, נכון? הופר שמחובר להופר שמחובר להופר שמחובר להופר. הפאבליק סרוויס אנאונסמנט אומר שאנחנו יכולים לעשות את זה בשתי צורות. יש לי פה תיבה, יש לי פה תיבה. אני רוצה להגיע לתיבה התחתונה. אני יכול לעשות ככה, הופר לתוך הופר לתוך הופר, ובעצם אם אני אשים פה סטאק, הסטאק ירד למטה והוא יגיע לכאן. הגיוני. הבעיה עם זה, זה שהמתכון להופרים, זה 1, 2, 3, 4, 5, 7 איירון להופר אחד, קשוח. אז מה שאפשר לעשות, זה אפשר בעצם לעשות באיטרציות. אחד כזה, צ'סט. אחד כזה, צ'סט. אחד כזה. בואו נוריד את הצ'סט הזה בגובה אחד, או שאפשר אפילו לעשות את זה עם עוד הופר. פה, אם נשים עכשיו אייטמים, נגיד בואו נשים פה צ'סטים, הצ'סטים ירדו למטה. ההבדל בין זה לבין זה, הוא שהצד הזה עולה לי. 1, 2, 3, 4. כפול 7 מבחינת איירון. אז שההבדל בין שני הדברים האלה זה שפה על הצ'סט הזה לא חיסיתי אותו באיירון. עולה לי 27 איירון יותר מאשר הצד השמאלי, והם עושים בדיוק את אותה פעולה. 29 פה, 29 פה, מן הסתם אחד מהם קצת יותר מהיר כי שמתי אותו לפני. 13 10 13. ההבדל פה זניח לחלוטין, אני לא חושב גם שיש הבדל. לפי דעתי ההבדל זה ששמתי את זה לפני שמה. אז כן, מי שלא ידע, שתדעו, מאוד מאוד שימושי, חובה לדעת את זה אם אתם שחקני מיינקראפט. הדבר הבא, מישהו כתב שבאמת יש את הבוטס עם הצ'סט. אממה, הוא גם כתב שאם אני לוקח בעצם למה, אני יכול להכניס את הלמה לתוך הסירה, לשים עליה צ'סט, ואז אני יכול א' לרכב על הלמה, ואני יכול גם להסיע את הלמה. ומה שיפה פה, זה שיש לי אשכרה סטורג' על הלמה, ואני יכול גם להסיע עוד מישהו על זה. אז אומר שיש לי פה את המקום עליי, את המקום על הלמה, ויש לי גם צ'סט, או אופציה אחרת, שזה אופציה שהיא לא טובה, לשים למה על הדבר הזה, אבל אז אתם לא יכולים לנווט בסירה. אז בגדול החלק העיקרי פה זה שבאמת אני יכול לנסוע ככה. יש לי עדיין צ'סט, הצ'סט לא, הוא לא צ'סט גדול. פה יש צ'סט, הוא אחד צ'סט, אבל פה זה לא צ'סט כזה גדול. מה שכן, אני כן יכול עם צ'סט, ואני יכול גם להעביר את הלמה האהובה עליי, ואני יכול גם להסיע חבר. אז יש פה כאילו שלוש דברים באחד, זה שלוש באחד. וכשראיתי את זה אמרתי וואלה אני חייב להראות לכם את זה, ממש מגניב. אוקיי, מישהו הראה לי את זה, בגדול מה שאתם עושים זה ככה. בונים כזה דבר, עם קרפט, אוקיי. עכשיו ווטר, אני לא בטוח שצריך ווטר, אבל הוא עשה את זה עם ווטר, סבבה. הוא שם שטיח פה למעלה, הלך פה למטה, שם פה את הלנטרן, אז ניקע את זה. ובעצם מה שקורה פה זה שהלנטרן מוחזק מהשטיח, והשטיח יושב על הלנטרן.
זה פשוט לא הגיוני, כי זה לא אמור לעבוד ככה. כי שטיח, אם אני שם אותו והבלוק למטה נשבר, הוא לא יעבוד. ולנטרן, אם אני אשים אותו, והבלוק שהוא נמצא עליו, יישבר, הוא גם יישבר. ולכן פה זה לא הגיוני בעליל, כי זה אמור להישבר, וזה אמור להישבר, פשוט אף אחד מהם לא נשבר קודם. עכשיו שימו לב, אפילו כאן זה לא תקין. כי אם אני מוריד את זה, את הבלוק למטה, זה לא יעבוד. עכשיו, מה שמצחיק פה, זה שאם אני אבוא ואני אנסה לשבור את השטיח, טכנית, זה לא אמור להיות בעיה. אתם רואים, זה לא צף באוויר, הלנטרן, אבל הוא כן צף באוויר. כי יש לו בלוק, כאילו, פיקסל אחד של רווח. אז אם אני שובר את זה, הוא נשבר. כן, illegal building hacks, זה די מעניין. מאוד נחמד, אני אהבתי. את זה ראיתי, שמישהו עושה פשוט מלא מלא סירות. והוא ישתמש בזה בתור גשר. כאילו אם אני עכשיו אשים פה המון המון סירות. אין מה לעשות, בסרטונים שלי אתם מקבלים אקסטרים. קומנד בלו. מלא באוטים. קודם כל, מי שלא ידע, אפשר לשים בוטס אחד על השני? זה עובד. אם בוטס יושבים על מים, אני יכול לקפוץ על הבוט. אני כרגע יכול ללכת על המים ולהשתמש בזה בתור גשר. בלי להירטב. זה לא עובד עם לבא, אני מרגיש את הצורך להגיד, ואני גם יכול לטפס לגובה עם סטאפט ככה. אבל כן, אפשר לעשות גשרים עם סירות, אם אתם לא רוצים לעשות גשר, אני לא יודע למה שתעשו את זה, אבל זה אופציה. אפשר גם לעבור כאילו ככה את הגשרים האלה, 1, 2, 3, 4, ככה יושים מעליות פעם. זה סתם מצחיק אותי, שזה אשכרה כאילו עובד ככה. הם נשרפים על כל הדברים האלה, חוץ מהקורבוויב, כי קורבוויב זה בלוק סולידי. כן, זה מצחיק. וזה משהו שקוראים לו חוק הסקוואר קיוב, שזה פשוט אומר שהקובייה הזאתי היא כאילו פי 4 יותר גדולה מהקובייה הזאתי. כמו שאתם רואים, זה 4 על 4, וזה 1 על 1. אבל זה לא נכון, היא פשוט גדולה פי 4 בחזקת 3, שזה אומר שזה 64 בלוקים. זה אומר שכל פעם שאנחנו רוצים להרחיב משהו, גם לרוחב וגם לגובה, אנחנו נצטרך הרבה יותר ריסורסס, וכמו שאתם רואים, בשנייה שאני עושה משהו שהוא פי 12 יותר גדול, אני צריך 12 בחזקת 3 יותר בלוקי. שזה שולקר בוקס שלם בשביל להגדיל את זה ב-12. הרבה יותר ממה שחשבתם. עכשיו בואו נראה במה אתם תיאגתם אותי. Best command ever. Explosive arrows in Minecraft. אוקיי. TNT עם מולטי שוט. ואז שאני מפוצץ את התיבה עם האנצ'נט הזה, זה מביא לי חצים שהם חצים מיוחדים. והחצים המיוחדים האלה יכולים לפוצץ בלוקים, כי ככה זה עובד. אופסי. אוקיי, הפקודה שעשיתי זה פקודה של... שהוא לוקח אנטיטי בשם ארו שתקוע ברצפה, ואז הוא שם עליו TNT, שזה כאילו מה שזה אמור לעשות. מה שכן, לא שמתי את הפקודה שהורגת את הארו. כלומר, אם עכשיו אני בעצם אראה את זה לרצפה, ואני אדיק את הקומנד בלוק שאמור להיות דולק כל הזמן, Unconditional Repeat. אז כל פעם שהחץ הזה יפגע ברצפה, הוא ידלק. הוא יתפוצץ פשוט. עכשיו, החלק הבעייתי פה זה בגלל שאני לא הורג את החץ, אז זה פשוט יקרה לנצח, ואז כשהחץ ייתקע במים, יקרה לו בדיוק מה שקרה פה, שהוא מתפוצץ, אבל הוא לא יכול לפוצץ שום דבר. עד שאני מן הסתם אקח אותו. טוב, אז הרעיון הוא כזה, time sets day, שתי קומנד בלוקים, אחד שהורג חץ שנתקע באדמה ואחד שמזמן עליו TNT. כלומר, אם עכשיו אני אקח את הבואו שלי ואני אירה חץ לרצפה, הוא יתפוצץ פשוט, ואז יהרוג את החץ, ואז זה לא יקרה פעמיים. אז כן, ממש מגניב, הפקודות יהיו על המסך, שתי קומנד בלוקים שרצים ברקע, וזהו בגדול, זה לא קשוח בכלל. זה נטו עובד בגלל שיש שם אחר לאנטיטי של הארו כשהוא תקוע במשהו. נגיד עם סנובול לא הייתי יכול לעשות את זה. אני בטוח שיש טריקים אחרים לסנובול. כאילו יכול להיות, יודעים מה? האמת שאני חושב שגם יש שם אחר לסנובול, כשהוא נתקע הוא בעצם עושה את הפלופ הזה.
אני בטוח שאפשר לעשות את זה גם עם סנאובולים. הופה, שלושה אנשים ברצף, דינג דינג דינג, יש לנו מנצח. שמים ביקן, ומעליו שמים את ה... זה של הוורדן, והוורדן יזמן... מה הוא יעשה פה? זה הדבר הכי מטומטם שראיתי. מה? איירון גולם ספון אג. אני לא הבנתי שום דבר ממה שהלך שם. אני לא יודע אם יש איירון גולם ספון אג. אני לא חושב שיש אייטם כזה, איירון גולם ספון אג. כמו שאין סנאומן ספון אג. בשבילכם אני אבדוק, זה לא בזבוז של זמן, אם אתם חושבים שזה אולי נכון, בואו נבדוק את זה. יש סיכוי את האמת, יש סיכוי, בואו נראה פאמפקין, בואו ניקח פאמפקין אחד רגיל ופאמפקין אחד קרבד. אולי יש בעיה עם הסוג של הפאמפקין. הנה. ושלוש, ארבע. אפ. אפשר להוסיף בעריכה שזה כאילו עשה משהו? כי זה לא עשה כלום. דרך אגב, אני רוצה לתקן משהו מסרטון אחר. אמרתי שהפאמפקינים עם הקרבד פייס לא יכולים להיווצר באופן טבעי. חלקכם תיקנתם אותי שהם כן יכולים להיווצר באופן טבעי, והם יכולים להיווצר בעצם פה, בתור הדחלילים האלה. שמן הסתם הדחלילים האלה סבבה, אבל הדחלילים האלה רק אומר, הם לא יכולים לעשות ספון מעל שלג, הדחליל הזה, כי זה לא רלוונטי למה שאמרתי בסרטון ההוא, אבל תיקנתם אותי, לוקח את זה, צודקים. ואמרתם שיש גם בעוד ביום ספציפי של וילג' שאפשר, שהם יכולים להיווצר, שזה בעצם בוודלנד מנשנים, שזה גם אפשרי שהם יעשו ספון שמה. אני רק רוצה להגיד שעדיין סנואו גולם לא יכול להיווצר באופן טבעי, כי לא יכול להיות בלוק של שלג במקומות האלה ספציפית. אם אני הייתי קרבד פאמפקין, איפה הייתי? הנה, בדיוק פה. יש פה קרבד פאמפקין שנוצר באופן טבעי. אז כן, אני מודה בטעות שלי, אתם צודקים, יש קרבד פאמפקינים שנוצרים באופן טבעי. הפואנטה שלי בסרטון הקודם עדיין נשארת ולידית. דרך אגב, אם אתם לא ראיתם את הסרטון, אתם יכולים לראות אותו למעלה. שלא יכול להיווצר סנואו גולם באופן טבעי, כי קרבד פאמפקין לא נוצרים באופן טבעי. כוכבית חוץ מבשני המקומות האלה, ולא יכול להיווצר מתחתם שלג במקומות האלה. ואם כבר מדברים על קרב פאמפקין, יש לי טיפ קטן להראות לכם שיכול להצבן את החברים שלכם ממש ממש ממש. אני חושב שהראינו אותו ממש בקצרה מתישהו, אבל זה היה לפני מלא פרקים ואני רואה שיש הרבה מאוד צופים חדשים. אז מה שנעשה זה אנחנו ניקח קרב פאמפקין, אנחנו ניקח אנביל ואנחנו ניקח קרס אוף ביינדינג, אוקיי? הרעיון בקרס אוף ביינדינג זה שאם אני שם אותה על אייטם, הבן אדם לא יכול להוריד אותה, אוקיי? כלומר, אם עכשיו אני עושה גיים מוד, סורווייבל, לעצמי, ושמתי את הפאמפקין פה, ואני גורם לחבר שלי ללכת פה, הוא לא יכול להוריד את הפאמפקין שכרגע על הראש שלו. הוא לא יכול, גם אם הוא רוצה, אין לו דרך להוריד את זה. הדרך היחידה שהוא יוריד אותה זה למות. ולכן זה אחד מהפרנקים שאני הכי אוהב לעשות על חברים. כאילו, אין לי מה לעשות. אני צריך לאבד את כל הרמות שלי, וזהו, אין לי אופציה אחרת. אני צריך למות. אני לא יכול לא לראות פאמפקין, שזה על הפנים. ממש, זה עונש מאוד גרוע לחברים, אבל זה מצחיק, זה ממש מצחיק. מה, אתם גם רציתם שאני אבדוק את השני? יאללה, אני אבדוק גם את השני. מה היה הטריק הראשון פה? בוא נראה, Game Mode Creative, Iron Block. הלוגיקה אומרת ככה, אם אנחנו נעשה את הדבר הזה, זה בעצם ביקון טייפ אחד, נשים את הביקון פה באמצע ונשים סקולק שריקר מעליו, ואז נשים פה בלוק של בדרוק. קודם כל זה מגניב שזה עובד, ואז נשים פה את זה, ואז נזוז. זה מפעיל את הדבר הזה, אבל זה לא הפך את זה לסקולק. אני מניח שמה שהם עשו זה הם שמו קומנד בלוק, שבשנייה שהפרטיקלס של הדבר הזה קוראים, הם שמו קונדישנל קומנד בלוק, שבשנייה שהדבר הזה מופעל, הבלוק הזה ספציפית לקחו את ה-XYZ שלו, מוחלף לבלוק הזה. זה לפי דעתי מה שהם עשו שם, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שיש איזה משהו אחר שהם עשו, אבל אני די בטוח שזה זה. אתם רואים שזה השתנה ישר? אני חושב שככה הם עשו את זה, ככה אני הייתי עושה את זה. ואז כנראה הם שמו עוד קומנד בלוק של במקרה שהבלוק הזה נשבר, תוריד, תעשה ספון אייטם לבדרוק. זה לא כזה מסובך, אבל כן, זה קאפ, זה לא אמיתי בכלל.
מה זה? שלושה תיוגים ברצף. בואו ניקח את זה, נראה מה זה. מה? אני לא ציפיתי לזה. אני לא ציפיתי לזה. אומייגאד. אוי, שמר את סטיב, הוא עכשיו לוקח אותו. אוי, שם אותו באינדנטורי שלו. ועכשיו הוא מזיז את הצ'סט. אז יש רק חצי סטיב. מעניין. היי חצי סטיב, מה שלומך? איי, איי, טוב חברים, אני מצטער, אבל זה יותר מדי מיינקראפט להיום. אני יודע מתי הגעתי לגבול שלי. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. אם אתם רוצים לראות את שאר הסרטונים של הטיפים וטריקים, יש פלייליסט למעלה עם מלא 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 טיפים וטריקים. תראו לי למטה מה הייתם רוצים לראות. תזכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ, להראות לחברים שלכם, צריך עזרה. עד הפעם הבאה. יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.